חדשות ספורט יום שישי 23 ביוני, הקשר המצוין הבולגרי גאורגי קוסטדינוב חתם לשנתיים בקבוצת מכבי חיפה כדורגל, הוא בן 26 וחצי, נאחל לו המון בהצלחה, הוא עובר לקבוצת מכבי חיפה מקבוצת סלבסקי סופיה הבולגרית, בעבר הוא זכה באליפויות בליגה הבולגרית עם הקבוצה הבולגרית לודוגורץ רסגרד וזכה עימה גם בגביע. כאמור, הקשר הבולגרי המצוין בין ה-26 וחצי עובר לשחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. נאחל לו המון בהצלחה לקשר המצוין הזה. כדורגל, הפועל תל אביב צריכה שחקנים חדשים. הפועל תל אביב צריכה את הבלם טל בנש והפועל תל אביב צריכה את הקשר גיא בדש. כמו כן, ניר לקס חוזר מהשאלה שעשה בקבוצת בני סכנין, ניר לקס הקשר ישחק בקבוצת הפועל תל אביב בכדורגל. כדורגל, גביע הקונפדרציות. אתמול בגביע הקונפדרציות נפרדו צ'ילה וגרמניה בשוויון 1-1 ובאותה תוצאה נפרדו אוסטרליה וקמרון בשוויון 1-1 וכל זה מחזור אחד לפני הסיום. וזו טבלת הבית השני, שני הראשונות עולות לשלב חצי הגמר. במקום הראשון צ'ילה 4 נקודות. במקום השני גרמניה 4 נקודות. במקום השלישי אוסטרליה נקודה. במקום הרביעי קמרון נקודה. טבלה זו היא מחזור אחד לפני הסיום, ובמחזור הנעילה של שלב הבתים יתמודדו צ'ילה מול אוסטרליה וגרמניה מול קמרון. שני הראשונות עולות לשלב הבא. כאמור, שני הראשונות מהבית הזה עולות לשלב הבא, וזאת טבלת הבית הראשון, שגם מהבית הזה שני הראשונות עולות לשלב חצי הגמר. השלב הבא הכוונה לשלב חצי הגמר. זאת טבלת הבית הראשון. מחזור אחד לפני הסיום. במקום הראשון מקסיקו 4 נקודות. במקום השני פורטוגל 4 נקודות. במקום השלישי מארחת הטורניר רוסיה 3 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה, מקום אחרון ניו זילנד 0 נקודות, ניו זילנד הודחה מהטורניר. כדורסל, אלכסיוס חוזר לקבוצת מכבי תל אביב בכדורסל. הגובה שלו הוא 2 מטר ו-3 סנטימטר, הוא בן 29 וחצי, הוא חוזר לקבוצת מכבי תל אביב בכדורסל. נאחל לו המון בהצלחה לשחקן המצוין והאדיר הזה, אלכסיוס, שחוזר לקבוצת מכבי תל אביב בכדורסל. הוא עובר מקבוצת גלת הסריי לקבוצת מכבי תל אביב בכדורסל. בעבר הוא זכה בגביעים, גביעי המדינה עם מכבי תל אביב בכדורסל, וגם באליפות הוא זכה עם קבוצת מכבי תל אביב בכדורסל, וגם ביורוליג כמובן. גם אלוף אירופה הוא זכה ביורוליג עם קבוצת מכבי תל אביב. הוא עובר מקבוצת גלת הסריי הטורקית לקבוצת מכבי תל אביב, השחקן המצוין והאדיר אלכס טירס. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.